הצלחה בתפקידכם, הושטת עזרה לעם הפיליפיני אחרי הטרגדיה שהם עברו. כל עיני העולם מסורות אליכם. אין מקום רחוק מדי, אין משימה בלתי אפשרית, כשמחליט האדם לסייע לחברו הנמצא במצוקה. היום אנו חונכים את בית החולים הישראלי בבוגו סיטי בפיליפינים, מודים על הזכות הגדולה שנפלה בחלקנו. There's a first baby born. Yeah.